שלי, תושבי צור יצחק, אני מהמושב צור אבן ריחיים, את יכולה לעבור? זה אגב תושבים של צור יקרות. אני מצור אבן ריחיים, אני הולך להצביע. טוב, גם אנחנו החלטנו לצאת ולהצביע בצור יצחק, ליצחק צור. יצחק צור לצור יצחק. זה האיש, לכו להצביע. גם אני הולך להצביע לכל היישוב בצור יצחק. זאת אומרת, אם הייתי יודע איפה זה צור יצחק. צור יצחק זה בעצם המרכז של המדינה. יש את ירושלים שהיא לא חשובה, אבל יש את העיר הכי חשובה וגם עם חיי הלילה הכי תוססים, צור יצחק. אתה רץ לצור יצחק? לא. אתה לא רץ לראש של צור יצחק? לא רץ לזה וזה לא האיש. לכו תצביעו לכל היישוב, איפה? צור יצחק. בצור יצחק. למי? כל היישוב. לכל היישוב בצור יצחק. איפה זה? ליד קלקיליה. אל תצביעו. גם אני מצביע לכל היישוב. אני גם מקשיב להם ברדיו, לכל היישוב. אני גם שותה אותם, כל היישוב! גם אני מצביעה לכל היישוב בצור ברק. צור יצחק. צור יצחק. למה שאתם לא תזיזו את התחת הלבנבן והרפה והרופץ שלכם ולכו להצביע, צור יוחנן? רוב הבחירות כבר נעשו, אז אני לא יודע אם עובדים עליכם, לא יודע. אבל אם יש בחירות, אז לא יודע. קדימה, בהצלחה גם. ב-24 בדצמבר יוצאים לבחור כל היישוב. כל היישוב יוצאים לדרך חדשה.